הרי כך רק רוצה באמת לפנות עליכם ולמאזינים שרואים אותנו עכשיו. רבותיי, יש לנו יום אחד בשנה. יום אחד בשנה יש לנו במוסדות קרבנו, שזה היום בשבילנו, בבחינת כמו ראש השנה. אני ממש קורא לזה ככה. כמו שבראש השנה כולם עוברים לפניו כבני מירון, זה חביבות של עם ישראל אצל הקדוש ברוך הוא. רבותיי, ביום חנוכה זה בשבילי כמו יום ככה, לראות את כל אלה שהיו בשיעורים במשך השנים מגיעים לכנס הזה. בדרך כלל כל שנה אנחנו מגיעים כ-3,000 איש. בן פורת יוסף, כנס ענק. כל מי שבא מתפעל. בן פורת יוסף, 1,000,000 פעם. יוסף אדוני אליכם ככם 1,000 פעמים, יברך אתכם ואשר ידבר לכם. וזה, רבותיי, כנס חנוכה שלנו, זה לא סתם. קודם כל, אנחנו לא עושים את זה ככה. אתם יודעים, מריצים, נותנים באמת במה לזמר לשמח את האנשים. יובל טי בא עם 7 נגנים, מנגן, ושר, ומשמח. יהודה שוקרון בא, מבדח, פותח את הלבבות. הרב גלאזר בא, בעזרת השם ידבר, משמח, מצחיק, פותח את הלבבות. בעזרת השם רבי דוד יוסף. בעזרת השם יש את השיעור המרכזי, בעזרת השם שאני אמסור בסייעתא דשמיא. ערב מלא וגדוש, ואני אומר לכם רבותיי, תמיד, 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 כל שנה זה קורה, בערב הזה, שאנשים שמגיעים פשוט חוזרים בתשובה מלילה אחד, רק לראות את המעמד, ולשמוע את הדיבורים, ולראות את הביחד הזה, זה לא הרגשה רגילה. אני אומר לכם, כל מי שיבוא לשם יבין על מה אני מדבר, שלא היה שם אף פעם, יבין על מה אני מדבר כשהוא יהיה שם. אי אפשר להמחיש את זה בלי לראות את זה. ורבותיי, מי שבאמת מספר סיפורים, אומר, הרב, אתה לא יודע כמה אני אוהב אותך, אני אוהב אותך. אני לא מאמין בדיבורים, אני מאמין במעשים. מי שבאמת אוהב אותי, יבוא ושמח אותי. מוצא שבת. הקרוב, פרשת הזאת, פרשת השבוע, פרשת מקץ, מוצא שבת. אנחנו מדליקים נרות בבית, עושים הבדלה, מדליקים נרות, מתארגנים, 7:30 פתיחת שערים. כל מי שרוצה להשיג כרטיסים, יכול להשיג את הכרטיסים דרך הטלפון של הישיבה 039-09-13-13. חוזר, 039-09-13-13, וגם בכניסה לאולם. אז כל אחד שרוצה להשיג כרטיסים, ישיג אותם, וישתדלו להביא גם את האחרים. רבותיי, ידעו לכם, אתה תביא חבר, אתה לא יודע מה התוצאות. אחד הגיע לשם, חזר בתשובה, דורותיו ודורות דורותיו שלך. אחים יקרים, אני קורא לכולכם, אנשים ונשים. אנשים ונשים, יש שם גם עזרת נשים, להגיע ולחזק את עצמנו, ולחזק את המעמד, ולקדש שמו של הקדוש ברוך הוא.